מייצג כאן למעשה את איגוד האולטרסאונד הממוקד, האולטרסאונד פאונדיישן, שאני אספר לכם עליו, זה אחד הסיפורים של המצגת שלי. והסיפור השני הוא בכלל על פוקוס אולטרסאונד, נתחיל ממה זה. חלק מכם שהיום מושב מוקדם פה הבוקר אולי שמעו, מנועם. תיאור קצר, אבל לטובת אישור הקו, זה למעשה שילוב של שתי טכנולוגיות. אחת, מקור אנרגיה ממוקד, מכני למעשה, גלי לחץ, שמיוצרים מחוץ לגוף אל תוך הגוף, בשילוב מערכת הדמיה, יכולה להיות אולטרסונית, יכולה להיות הדמיה מגנטית, ושמענו היום גם חידוש פוטנציאלי עם סגירת לופ בעזרת CT. ביחד מייצרים מערכת טיפולית, סגורת חוג עם השוב בזמן אמיתי, שמאפשרת למטפל למעשה גם לאתר, לכוון ולשלוט על כמות האנרגיה שנכנסת לתוך הגוף ועל מיקומה המדויק. למעשה, המטאפורה הכי פשוטה להסבר היא מיקוד בעזרת, מיקוד קרני אור בעזרת עדשה, וגלי קול לא שונים באופן מהותי מהעניין הזה, ניתן לרכז אותם אל נקודה בתוך הגוף, ממקור חיצוני לגוף. והאפקט, בדרך כלל האפקט הטיפולי היום, הוא אפקט של חימום, אבל חשוב להדגיש שאולטרסאונד הוא נותן מרחב פרמטרי מאוד מאוד עשיר מבחינת תדר עוצמה, צורת הפרופיל, צורת הפולס, וניתן להשיג אפקטים מכניים שונים שהם לאו דווקא חימום. אז ידועים כמובן ליטוטריפסרים, שזה שבירה של אבנים בכליות או במראה, אבל גם היום ליקוויפיקציה של קלוץ או של רקמה רכה. ואני אדבר על זה קצת יותר מאוחר. אז כמו שאמרתי, ניתן ליישם את האולטרסאונד לשימושים שונים, מהרס של רקמה ועד לדבר אולי שהכי מעניין ונמצא היום בחזית המחקר, וזה סטימולציה של עצבים במוח, שוב בצורה לא פולשנית, אם על ידי דיכוי או הפעלה של מערכות מסוימות, וזה כמובן מחקר שמתבצע כרגע בחיות, למרות שבקוריאה גם מבצעים היום טיפולים באינדיקציה שנקראת OCD, Obsessive Compulsive Disorder, בבני אדם אפילו. מה שחשוב להבין על התהליך של הטיפול, שבניגוד למשל לרדיו סרג'רי או לרדיו תרפי, שבהם מתבצעת הדמיה דם טיפולית ותכנון דם טיפולי, ובסופו של דבר דליברי של הטיפול על ידי טכנאי שמושיב את המטופל או משקיף את המטופל על המיטה, בהתאם לתוכנית קבועה מראש שרגישה לתזוזות, שהיא כמובן, מרקויז יודע שניתן אפילו אולי להמציא משהו שמתמודד עם התזוזות וסוגר את הלוב באיזושהי צורה, באולטרסאונד ממוקד כל התהליך הזה מתבצע בעצם בזמן אמיתי, כשהמטופל שוכב על מיטת הטיפולים, זה מיטה של MRI או מיטה אחרת, והתכנון מתבצע על התמונה שנלקחת כרגע, יש מוניטורינג קבוע של ההדמיה תוך כדי הטיפול, כך שניתן למעשה להתמודד גם עם תזוזות וגם עם שינויים בתכונות הרקמה, ולאו דווקא בהתאם לאיזשהן נוסחאות או משוואות קבועות מראש. וכמובן יש סגירה מלאה של החוג על ידי מדידת פרמטרים שקשורים לחיות הרקמה, והזכירו את זה גם הבוקר, נושא של, בעיקר נושא של טמפרטורה, אבל בעזרת אולטרסאונד היום מודדים אלסטיות כאיזשהו פרמטר שמעיד על חיות הרקמה. אם משווים את זה שוב בצורה קצרה, אני אעשה את זה לטיפול אנרגיה מסוג אחר, שזה קרינה שקיים לפני שהמציאו את ה-FDA, ולכן נהנה מכל מיני הקלות רגולטוריות. היתרון שאלטרוסאונד נותן, שאין מגבלה של דוזה, אין פגיעה ברקמות בריאות בכלל, ניתן לחזור על הטיפול כמה פעמים שצריך, למרות שעד היום לא נתקלו בצורך כזה. יש כמובן דיוק מאוד מאוד גבוה מבחינת המיקום במטרה, והגבולות של הטיפול הם מאוד מאוד חדים. פה רציתי לעשות בעצם איזה קדימון להרצאה של פרופסור זהרור, מרכז הרפואי רמב"ם, למעשה לראשונה בארץ, והוא היחיד גם,
מבצע טיפולי מוח בעזרת מערכת אולטרסאונד ממוקד, ואתם כולכם מוזמנים לסשן 12, אולם תמר, אבל מה שאני אראה לכם רק להגיד וזה מקרה שנעשה בקנדה. For Tony Lightfoot, just trying to enjoy a muffin and coffee is a major challenge. He's had essential tremor disorder for more than 10 years. Quality of life has really taken a nosedive. And eating, my wife often has to feed me with a spoon, especially the last bit in the plate. But that could all change today, as Tony is the fifth patient at Sunnybrook Health Sciences Center to undergo a groundbreaking new procedure. Doctors will be operating deep inside his brain without making any incisions. Dr. Michael Schwartz is leading the study on this new scalpel-free surgery for patients with essential tremor, which is the most common movement disorder. The procedure that we do is MR-guided focused ultrasound. And we direct the focus to the target that we would like to ablate. That means making a small hole in the brain to damage the brain, in fact, in one area, to interrupt a circuit that's bad for the patient, and in this case is causing tremor. Before the treatment begins, doctors do a final tremor assessment where Tony can't even hold a glass of water. He's also asked to copy the swirl on the left. This image shows his attempts on the right. After his head is shaved, Tony is fitted with a frame, which is then placed inside a special helmet-like device. It was manufactured by InsightTech, based on research of scientists at Sunnybrook and in Boston, and helps guide the surgical team with the help of MRI images. Tony stays awake so surgeons can test his progress between each ablation or zap to the brain. You can visibly see how over the course of the procedure, his hand becomes progressively more stable. Doctors are only able to treat one side and focus on the dominant hand to help improve each patient's quality of life. So far, Dr. Schwartz says every patient has shown improvement. So we're very impressed with the efficacy of the procedure. So far, it's been perfectly safe, and we look forward to using it for other applications as well. That may include cancers and tumors of the breast, bone, head, neck, and rectum, as well as facial pain. In addition to no incisions and no general anesthetic, patients go home within one day and return to activities of daily living almost immediately. Frank Winnicott had the procedure in the fall and says it's made a world of difference. Being able to feel comfortable in company. I play bridge. I like to hold my cards. I like to deal them properly. It's nice. Good. After several hours, Tony is brought out for his post-procedure assessment, where the effect is crystal clear. When's the last time you could do that? More than 10 years ago. Yeah, I'm happy, he's happy. It was a good thing today. Studies on the MR-guided focused ultrasound will be ongoing, but so far, this trial suggests that surgery without scalpels is a cut above. With Sunnyview, I'm Monica Mattis. Okay. בהתייחס להרצאה הקודמת של גוידו, זאת דוגמה פנטסטית למחלה שאיננה מסכנת חיים. היא רק הופכת את איכות החיים, או את החיים עצמם, למאוד ירודים, עם תלות עצומה בזולת, עם הצורך לוותר על יכולת לבצע פעולות יומיומיות, ולכן הטיפול בשיטה הזאת הוא, אפשר לומר, מציל איכות חיים. האנשים שמתנדבים, דרך אגב, עמדה לרשותם אופציה של טיפול באמצעות החדרת אלקטרודה, או זוג אלקטרודות, זה נקרא Deep Brain Stimulation, ורוב האנשים בוחרים שלא לעבור את הפרוצדורה הזאת, כי המחשבה על כך שיקדחו לאנשים חור בראש ויכניסו להם אלקטרודה היא לא מחשבה נעימה, איכשהו המוח לא אוהב את המחשבה הזאת, למרות שהפרוצדורה הזאת היא מאוד מאוד יעילה. אז לכן שיטות מהסוג הזה למעשה משקפות את הטרנד שקיים בעולם ההתערבות הרפואית, לעבור להתערבויות שהן יותר ויותר מינימליות, פחות ופחות פולשניות, עם זמן החלמה
הרבה יותר קצר, ובמקרה של הטיפול הזה אין למעשה צורך באשפוז, ההחלמה היא מיידית, והשחרור מהסימפטומים הוא גם הוא מיידי. אני רוצה עכשיו לזוז הצידה קצת מהטכנולוגיה ולשכנע אתכם שכל התחום הזה של טיפול באמצעות אולטרסאונד ממוקד הולך ותופס תאוצה עצומה בכל מיני מדדים. המדד הראשון זה מספר היצרנים שבעצם לוקחים חלק בפעילות הזאת. אם בשנת 2000 היו 5 יצרנים, ב-1990 אם תרצו היו שני יצרנים, צרפתי ואמריקאי. יש היום למעלה מ-20 יצרנים, פיליפס ביניהם, וכמובן אינסייטק. וחשוב מאוד לשים לב לשתי מעצמות בתחום הזה. אחת היא צרפת, יש שם גם ידע וגם פעילות רבה מאוד בתחום התעשייתי, בתחום של פוקוס אולטרסאונד, והשנייה היא מדינה הרבה יותר קטנה, שמה סין. לפני 5 שנים היו שם אולי למעלה מ-10 חברות, היום יש שם 2 או 3 דומיננטיות, בעקבות השינויים שחלו בכל נושא מערך הרגולציה בסין, הם הרבה יותר מקפידים, אבל מרבית הטיפולים, כפי שאני אראה לכם מיד, וזה רק דוגמה לחברות, כן, שהיום נוטלות חזק בתעשייה הזאת, וכמות האתרים שמשתתפים. מרבית האתרים, הם, אני חושב, במזרח ובאירופה, מכיוון שהרגולציה בארצות הברית, כפי שהוזכר באחת הארצות הקודמות, היא הרבה יותר מחמירה, ולמעשה הדיווייס היחידי שעד היום קיבל אישור של ה-FDA, זה אליהם המכשור והאפליקציות הנלוות אליהן של אינסייטק. אלה כמות האתרים, אתרי המחקר הקליני בעולם, גם זה גדל, זה היה לפני 10 שנים, היה אפשר לספור אותם על כף יד אחת. ואלה מספר האינדיקציות, גם יש עלייה עצומה בכמות האינדיקציות שהטכנולוגיה הזאת מיושמת עבורן. ואחד החסמים הגדולים הוא באמת חסם רגולטורי, בגלל האופי החדשני שלה, למעשה כל אינדיקציה חדשה מחייבת תהליך רגולטורי שנקרא PMA בארצות הברית. באירופה יותר קל לקבל אישור, אבל ברגולציות כמו סין, יפן, קוריאה, גם נדרשת עבודה של ניסויים בבני אדם משמעותית כדי להוכיח את הבטיחות ואת היעילות. מה שאולי חשוב לציין, שה-FDA מאוד אוהב את הטכנולוגיה הזאת, ניתן להראות כבר בפייס 1 למעשה הוכחת יעילות, ולכן עוברים מיד לפייס 3, ומה שהראינו קודם, הטיפולים במוח, למרות שיש להם אישור CE, בארצות הברית זה נמצא כרגע בפייס 3, פיבוטל מה שנקרא, ניסוי בינלאומי, עם 9 או 10 מרכזים ברחבי העולם. אז הנה רשימת האישורים הרגולטוריים, וכמובן אירופה מככבת, והארצות הגיאוגרפיות האחרות, אומרים, הן בקצב שלהן, מאמצות את זה, קוריאה אולי הכי מתקדמת, יפן אחריה. וכאן אתם יכולים לראות למעשה את הפייפליין במונחים של חברות תרופות, כן, את הפייפליין של אפליקציות והשלבים השונים בהם. אז אפשר לראות שהרבה מאוד נמצאות בשלב הקונספטואלי, זה בעיקר מחקר אוניברסיטאי, ולא מעט מצליחות להגיע לקו הגמר, ומה שבולט פה בשיממונו זה השלב שנקרא reimbursement, שיפוי, כיסוי ביטוחי. זה מאבק עצום, זאת אומרת, לקבל רגולציה, לעבור את הרגולטור, זה בעיה לחלוטין לא פשוטה, אבל לזכות בעדת חברות הביטוח, זה הרבה הרבה יותר קשה, כפי שחוויתי בעצמי. במדד נוסף, זה כמות הפרסומים וכמות הכנסים שמוקדשים לנושא הזה. וגם כאן אפשר לראות את העלייה העצומה משנת 90, שהיו, שוב, היה אפשר לספור על אצבעות יד אחת את כמות האוניברסיטאות והחוקרים המובילים בעולם, שהם נחשבים היום אבות התחום, כמו קולרבו בטורונטו וקראם בוושינגטון, בסיאטל. אבל היום בהחלט הכנסים האלה מלאים, יש יותר מאחד,
יש באפריל כנס של האגודה לתרפיוטיק אולטרסאונד, ויש כנס נוסף באוקטובר, שאני אדבר עליו מיד. עכשיו כמה מילים על הפאונדיישן, כי פה זה משהו מאוד מאוד מיוחד שקם, נוסד על ידי ניל קסל, הוא מנתח מוח משרלוטסוויל, מאוניברסיטת UVA. הוא הביא בזמנו את הגמא נייף לארצות הברית, המכשיר הראשון היה ב-UVA, והוא ביצע את כל הניסויים שנדרשים על מנת לקבל אישור. גמא נייף זה מערכת רדיו סרג'רי. הוא ייסד את הפאונדיישן ב-2006, הכל מבוסס שם על פילנטרופיה מבחינת התקציב, והכל בא מתורמים, בדרך כלל מאוד עשירים שחייבים לניל את חייהם או חיי בני משפחותיהם שהוא ניתח אותם. והוא למעשה מניסיונו בקושי לנווה דרך כל הסטייק הולדרס, כל השותפים להצלחת ההכנסה לשוק של טכנולוגיה חדשה, הוא רצה לעזור להאיץ את קצב החדירה של אולטרסאונד ממוקד לשוק. וצריך פה להבין שלפעמים יש אינטרסים סותרים בין הגורמים השונים. ואני יכול לתת דוגמה אחת לפחות, לסבר את האוזן, פשוט שוב מניסיוני, היישום הראשון שאושר על ידי ה-FDA זה יישום לטיפול בשרירנים ברחם, זה גידול שפיר שהרבה מאוד נשים מגיל מסוים יש להם סימפטומים שהולכים ומחריפים אצל חלקן, לפעמים זה פוגע בפוריות, ודרך אגב היה מאמר בארץ אתמול נדמה לי על העניין הזה של שרירנים והקשר לפוריות. והטיפול המקובל זה כריתת רחם, והרבה מאוד נשים נמנעות מלעבור אותו בגלל תופעות הלוואי שקשורות בהסרת הרחם וכמובן אובדן הפריון. ולכאורה אפשר היה לחשוב שמרגע שהתקבל אישור לטיפול הזה, אז פתחו הדלתות ונשים תרוצנה לעבור את הטיפול. ואז הסתבר שלמעשה אין אף חברת ביטוח שססה למעשה לשפות, כי היום רוב הנשים תעדפנה לסבול, לא לעבור כריתת רחם, אבל אם יהיה פתרון שבאים בבוקר, הולכים בצהריים ולמחרת חוזרים לשגרת היום, אז הרבה מאוד נשים תרצנה לעבור את הטיפול וזה יעלה הרבה כסף למערכת הבריאות, או במקרה הזה לקופות החולים או למבטחים בארצות הברית, ולכן יש פושבק, יש בהחלט דחייה מהעניין הזה. אז כדי לעשות אליימנט של כל הגורמים שרשומים פה, למעשה נדרש איזשהו גוף מתווך, הוגן, שאין עליו, שהוא לא מוכתם בצרכים של עסקיים, כדי לתווך ולהביא את כל הגורמים למעשה לקונסנזוס ולאימוץ הטכנולוגיה. הפאונדיישן עושה את זה במגוון של תוכניות, שהוא חשוב אני חושב גם לאנשים מהתעשייה וגם מהאקדמיה. קודם כל במניעת רשתות של שיתוף פעולה ברמה המחקרית, האקדמית והתעשייתית. הוא נותן מלגות גם לרופאים וגם למדענים חוקרים. מבצע פגישות ויש ביאנלה כזה פעם בשנתיים, כנס גדול עם דגש קליני בנושא של פוקוס אולטרסאונד, כמובן וובסייט ואתר. חלק מהמחקרים הקליניים, לפחות בשלב התרומי שלהם, הפרקליניים ופייז 1, בחלקם ממומנים על ידי הפאונדיישן, והדוגמה לכך היא למשל פייז 1 של אסנשל טרמר, של רעד בלתי נשלט, הטיפול שראינו קודם בווידאו, למעשה מומן כולו על ידי נדבנים, על ידי הפאונדיישן, על ידי נדבנים, ורק השלבים המאוחרים היום בעצם נתמכים גם על ידי התעשייה. יש כמובן עניין של best practices וסטנדרט בתחום הזה, כל התחום הרפואי בעצם נשען על מובילי דעה ועל התפתחות של best practices, והפונדיישן פועל להטמיע את העניין הזה על ידי שיתוף פעולה באמת עם מרכזים רפואיים מובילים ורופאים מובילים, וכמו שאמרתי גם הדרכה ופלושיפ מלגות.
הקימו גם שני מרכזי מצוינות, אחד באירופה, באנגליה, והשני ב-UVA, ושם למעשה נמצא ציוד המתקדם ביותר, מבצעים מחקרים גם טכנולוגיים, גם פרקליניים, וגם כמובן מחקרים קליניים. דיברנו על האינטרנשיפ, דיברנו על הכנס, ואלה למעשה האמצעים שבהם מפיצים את הידע הרב, ואתם מוזמנים פשוט להיכנס לאתר של האגודה, האיגוד, ובעצם לשאוב משם אינפורמציה. יש גם מענקי מחקר שמוענקים ושאפשר לנצל אותם. זהו העיתון, עיתון מדעי, כולו מוקדש לפרסום של מחקרים בתחום של אלטרסאונד ממוקד. אולי הדבר הכי חשוב להפצת הידע של טכנולוגיה חדשה זה למעשה גם להגיע לקהל הרחב וגם להגיע למקבלי ההחלטות, ולקהל הרחב זה יכול להיות לידע כללי, אבל זה יכול להיות גם למטופלים פוטנציאליים, ואחד המפעלים של האגודה זה למעשה advocacy group, זה קבוצות תמיכה לפציינטים כדי להעשיר את הידע שלהם באפשרויות הטיפוליות. וכמובן עבודה מול ה-FDA בהכשרת הפעילות הרגולטורית, והיום באמת אנחנו רואים מרכזים רפואיים, כמו סטנפורד למשל, שמגייס כספים מה-NIH והולך ומאשר פרוטוקולים לניסויים קליניים ישירות מול ה-FDA ללא תמיכת היצרן. ואחרון חשוב זה למעשה שיפוי, כיסוי ביטוחי, כי ללא זה החברות התעשייתיות לא תסכנה להתקיים לאורך זמן. כמו שאמרתי, הפאונדיישן הוקם מתוך מטרה להאיץ את קצב האימוץ, ופשוט השטח, זה הנוסחה היחידה אולי שאני אציג פה, זה האינטגרל בין שני הקווים האלה, מתאר את כמות האנשים שיכולים להיות מטופלים אם מאיצים את קצב הקבלה של הטכנולוגיה, ולשפר את איכות החיים ולפעמים להציל חיים של הרבה מאוד אנשים. זה פשוט הגדלה של העניין הזה. אז הכל בסופו של דבר מכוון כלפי עזרה לפציינטים. ועכשיו אני רוצה לסיום לתת איזשהו מבט קצר על העתיד, לאן התחום הזה הולך. אז אחת הדוגמאות לטיפול ניסיוני שבוצע הוא בנושא של כאב, כאבי גב, דבר מאוד מאוד נפוץ, בייחוד עם התארכות החיים והגדלת המסע על הכתפיים בצבא, וזה שוב טיפול לא פולשני שמאפשר לנטרל כאב. היום זה ניתן רק ב-lower spine, בחוליות התחתונות של L3 ומטה, וזה שוב טיפול חד פעמי ומיידי שמשחרר את הצורך מתרופות על ידי צריבה של העצבים. טיפול דומה גם מתבצע בכאבים שנובעים מגרורות בעצמות, זה טיפול שאושר על ידי ה-FDA. לא הטיפול, לא בעמוד השדרה, אבל בגרורות בעצמות זה טיפול שאושר על ידי ה-FDA. זה גם כנס משותף עם האגודה של הקרדיאק, אז אני זוכר ישיבה עם פרופסור אבי ביאר לפני 3 או 4 שנים, בנושא הזה של שימוש באולטרסאונד ממוקד לטפל ביתר לחץ דם. זה טיפול שהיום למעשה ניתן במקומות מסוימים בעולם, ויש חברה בשם קונה מדיקל, חברה אמריקאית, שפיתחה גישה חיצונית שמאפשרת אבלציה. רוב הטיפולים האחרים הם מבוססי קטטר, או בעזרת אולטרסאונד או בעזרת הרף. קונה מדיקל עושה את זה מחוץ לגוף. ורואים כאן, לא יודע אם יש לי מלא זה עובד, כן, אבל אני לא מצליח להראות, אבל רואים מצד שמאל, בתמונה מצד שמאל, כאן רואים את המטמר, כן, זה פוזיציה של סופיין, רואים את המטמר ממוקם מתחת לגף, ולמעשה בצורה היקפית צורב את העצבים מסביב לכלי הדם שמוליך לכליה. מעבר לאופק, אנחנו רואים אפליקציות של המסע של כרישים
בין אם הם במוח, בין אם הם בורידים, על ידי שימוש שוב בכוח המכני של האולטרסאונד. וניסויים שנערכו גם אין ויטרו וגם אין ויבו בחיות, מראים שניתן להמיס תוך שניות, ללא השארת שיירים שיכולים לגרום לאיזה שהם תופעות לוואי או נזקים באיברים כאלה או אחרים. וזהו, הגענו לסיום ההרצאה, ופה אני באמת קודם כל רוצה להודות לכל הפציינטים שמתנדבים לניסויים. זאת אומרת, זה לא מובן מאליו שאנשים שמים את חומרים חייהם בכפיהם ומסכימים ללכת לניסוי במכשיר חדש, בטח לא לבן אדם הראשון שהסכים ללכת לניסוי הראשון, לכל הצוותים הרפואיים ומבצעי המחקרים, החברות שמפתחות הציוד, ולכם משתתפי הכנס. תודה רבה.